עמותת חלת רשבי שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב בניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. ברוך השם, חזרנו לאחר שבועות עם בעזרת השם כוחות חזקים של קבלת התורה, ועכשיו אנחנו בפרשיות שנכנסים לארץ ישראל, וזה מקום השראת השכינה ללמוד את התורה הקדושה בעזרת השם. היום נדבר בעזרת השם בעניין לשון הרע, סוף הפרשה הקודמת בעניין מרים, והפרשה שלנו, שלחלך אנשים ויוציאו דיבת הארץ רעה, נראה מה מביא הזה על זוהר הקדוש. והינו עמדנו אלוהינו עלינו מעשה עדינו כוננה עלינו מעשה עדינו כוננהו. רבי שמעון אמר, אלמלא אבו עיילין ישראל הרעה בסימן הדין ישנה בשעה, לא אבא קיים על מרג אחד. מן ומנה דלשנה בינה, דלשנה בישה, נחש. ורזת מילה מדעת הנחש, על חווה תלבזו אמה, אמה רבי שמעון והכל המחקות שבריחו. בא מלשנה בישה, בגין נכתיב, אשר אמרו ללשוננו נרביר, שפתנו איתנו מאדוננו. תחזק המעבד קודשהו לשנה בישה, גזר עליו התנא דלייעו להרעה, ומתוינו דאמרו ותגזר בחייה לדרי דרין, כביכול כבד הפיקו על הקדישה כאילו הפיקו עליה. בגין כך קנה קודשה בריחו על דעת, וקיימו ישראל כולו להשתצעה מעל מין מלא באותה דמושה. תחות אילן את רוחה חדה דקיימה לנון מרדי לשנה בישה, דחל מתערה בינינה שבי לשנה בישה, ואהו ברנז יתערה בלשנה בישה, כדי נתערה ירוחה בישה מסעבה דנאילה, דקרה סכסוכה, ואיהו שרי עלהו איתנו תעד לשנה בישה, תשרה בבני נשה, והוא עלה אלה, וגרים בהו איתנו דלשנה בישה, מותה וחרבה וקטולה בעלמה, ואילינון דמתערה להיידי סתרה בישה, ולנטרי פומיהו ולשני הון, ולחששי עלדה, ולדעי דעה בתערו דלתת התליה, התערו דלילה בן עטה בן לביש. ומהיירוחה בישה, תליה נקמה גרדיני, נחר לינין, וממנה לאחדה מילה בישה, או מילה תנופה דאביק, בנש מפומה ולבטר הפיק, מילין קדישין. ואילון! ואי לחייהון, הנה לינון בני נשא דקרמלינון, גרדיני לחרני לשולטה למפגם עתן חדישה. ואי לון בי עלמה, ואי לון לעלמה דעתה, בגין דילן רוחים מסעבין, נטלין אי מילה מסעבה. בחד הפיק ברנש לבטה מילה חדישה, קדימו אילן רוחי מסעבה, ונטלין אי מילה מסעבה, מסעבה לאי מילה. קדישה ולזכה בברנש וגם יחרות עצה שחילה לקדישה. אתם יודעים
למעשה פרשת שלח לך אנשים, זה היה כשעם ישראל היו במדבר פרן. אבל פרשת קורח הייתה כשעם ישראל היו בחצרות. קודם כל עם ישראל היו בחצרות, אחר כך במדבר פרן. אם כן, היה צריך להקדים פרשת קורח לפרשת שלח לך. אחרי פרשת בעלותך, להביא פרשת קורח, ואחרי שהביא פרשת קורח, נביא פרשת שלח לך אנשים. לפי הסדר. אלא למה סמך פרשת שלח לך אנשים לפרשת מרים הנביאה? אמר המדרש, היות וראו אלו המרגלים, שהם היו אנשים חשובים, ראשי אלפי ישראל המה, והם לא לקחו מוסר ממרים הנביאה, שמרים הנביאה דיברה על משה רבנו, על אודות האישה הכושית אשר לקח, כי היא ראתה מרים הנביאה איך שאלדד ומדד מתנבאים במחנה, והיא שמעה אותם איך ש... והיא שמעה את ציפורה איך שהיא אומרת, כשהיא ראתה שאלדד ומדד התנבאו במחנה, הם היו אנשים צדיקים וענבים גדולים, אלדד ומדד. הייתה להם נשמה קדושה מאוד. והם ראו כבר שיש 70 זקנים, אמרו, אנחנו בשביל מה? זה שיניים מיותרים, 72 אנחנו. תן לזקנים מהם להיות, אנחנו לא צריכים להיכנס בתוך הגורל. תן להם כל אלה 70, בדיוק כל ה-70 האלה יעלו, אנחנו לא צריכים להיות. בדיוק ותנח עליהם הרוח. והתנבאו נבואות גדולות, ואחת מהנבואות שלהם התנבאו שמשה רבנו לא מכניס את עם ישראל לארץ ישראל, אלא יהושע מכניסם. זה רמוז במינת מתנבאים. מתנבאים זה ראשי תיבות, משה תנוח נפשו בגן אלוהים, יהושע מכניסם. הם התנבאו שיהושע מכניס את עם ישראל לארץ ישראל ולא משה רבנו. וכששמע את זה ציפורה, אז היא אמרה, המסכנים אלו, הם הנביאים אשריהם, ביניהם אשריהם, אבל נשותיהם מסכנות. מרים שמעה את זה ממנה, אומרת לה, למה? אומרת לו, אני בעלי פרש ממני. אז היא שמעה את זה, אז הלכה לדבר עם משה רבנו על אודות האישה הכושית אשר לקח. וזה לשון הרע שדיברה על משה רבנו, היא חשבה שהיא ומשה באותו מדרגה, אהרון ומשה באותו מדרגה. היא לא ידעה משה רבנו מעל כל הנביאים, פעל פה הדבר בו, במראה ולא בחידות, ותמונת השם יביט. משה רבנו היה במעלה גדולה, ואז על המקום קיבלה את עונשה, צרעת. והנה מרים מצורעת כשלג. אמרו רבותינו, יש מדרש פליאה, מכאן לתחיית המתים מן התורה. הפירוש מכאן לתחיית המתים, והנה מרים מצורעת, מכאן לתחיית המתים, אלא תראו מה זה. יש, אתם יודעים, עצם נסקו יש באדם, שהוא ניזון אך ורק מסעודה רביעית שאדם אוכל במוצאי שבת קודש. יש מוצאי שבת קודש, אדם אוכל סעודה רביעית. מהעצם הזה, רק ניזון העצם הזה, הוא לא מקבל שום מזון משום סעודה, רק מהסעודה הזאת. והיא האבן הזאת, כל הגוף, כל העצמות מרכיבים בקבר, העצם הזאת עומדת עד תחיית המתים, וממנה הקדוש ברוך הוא מקים את הגוף של האדם בחזרה. מהעצם הזאת היא נשארת, והיא ניזונת רק בסעודה רביעית. למה? סעודת רביעית, סעודה רביעית זה סעודת דוד מלכה משיחה. דוד מלכה משיחה זה בחינת נפש. העצם הזאת היא גם בחינת נפש, ממנה הגוף לבנה. זה בא, אלו אתם יודעים, בכל אדם בקבר שלו נשאר הבלה דגרמי. מה פתאום הולכים על הקברות להתפלל? הרי כבר האדם מת וערכי והרי נגמר. לא, לא. הבא אומר הזוהר הקדוש, רבנו הארי, תדע לך, כל אדם יש לו השראת הנפש על הקבר. עדיין חלק מנפשו היא בקבר, שורה. אבל איפה שורה? הלו גופו נרכב, עצמותיו מרכיבים. איפה? יש עצם אחת ששם היא שורה הנפש. איפה?
בנסקוי. בעצם הזה נהנה מסעודה רביעית. וזה בדיוק תואם. כי העצם הזאת זה כנגד הנפש, ששם שורה הנפש. מאיפה הוא נהנה? מסעודה רביעית זה גם בחינת נפש. מבחינת מלכות, נפש. משם הוא נבנה. זה סוד הוולה דגרמה. וגם, תראו דבר פלא, מי בנה את הכותל המערבי? בנה אותו דוד המלך. כל בית המקדש נחרב. זה שם השראת השכינה, גם כן סוד דוד מלכה משיכה. מהנקודה הזאת ייבנה בית המקדש. זה הנחת אבן הפינה, זה יסוד שממנה נבנה בית המקדש לעתיד. לכן היא לא נחרבת. זה כמו אותו עצם הנסקוי, ששם שורה השכינה, שם שורה הנפש. בכותל המערבי שורה השכינה, פה שורה הנפש. זה אחד כנגד השני, יש בזה דבר עמוק. העיקר הגדול, שהעצם הזאת היא לא מרכיבה. דבר אחד, היא כן מרכיבה. אף אחד לא יכול על העצם הזאת. יש דבר אחד שהוא יכול עליה, מי שמדבר לשון הרע, העצם הזאת אצלו נרכבת. היא מתמסמסת והולכת. על ידי הדיבור שלו, של לשון הרע, העצם הזאת היא הולכת לאבדון. על ידי הדיבור של לשון הרע. כמה זה חמור. ואז מה קורה? האדם לא קם בתחיית המתים. איך יקום? אין לו ממה לקום. אבל אם הוא צדיק, מענישים אותו בצרעת. ואז הצרעת היא כפרה בשביל שלא תרכב לו העצם הזאת. ואז הוא קם בתחיית המתים. ולכן הוא אומר, כשקיבלה מרים צרעת, מכאן היא תחיית המתים. אם היא קיבלה צרעת, אז העצם הזאת לא תרכב, ואז היא תקום בתחיית המתים. ואלה שלחלך האנשים ויתור את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל, ויוציאו דיבת הארץ רעה. האנשים אשר ראינו בתוך האנשים מידות, והם דיברו לשון הרע, ואחד אתם להמית. הם באו לארץ ישראל, זה היה ערב תשעה באב, והתחילו לבכות בחיות. יהושע וכלב, הם נסתלקו מהאנשים האלה, לא דיברו לשון הרע. הם הפוך, דיברו, הארץ אשר ראינו אותה טובה, הארץ מאוד מאוד, והכל בסדר. והם הוציאו דיבת אלה עשרה, היו גדולי העולם, נשיאים בעם ישראל. הם ראו קריאת ים סוף, הם ראו מתן תורה על הר סיני, הם ראו יציאת מצרים, והקדוש ברוך הוא אומר להם, שיכנסו לארץ ישראל, מה אתם פחדים? הם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא. הלא, הקדוש ברוך הוא הכל יכול. לא ראיתם? והם הוציאו דיבת הארץ רעה, ואז מיד, איך ידענו? למחורתו מתו, והיו מוטלים ברחובות. ולשונה משתרבבה עד טבורם, והיו הולכים תולעים ויוצאים מטבורם, ועולים בלשונה ונכנסים בפיהם, ועושים מעגל. למה להגיד לך שדיברו לשון הרע על ארץ ישראל? וככה מתו. למה השתרבבה לשונם? כי דיברו לשון הרע. ולא, לכן נסמכה הפרשה הזאת, שלא לקחו מוסר, מה זה לשון הרע? מי זה בעל הלשון הרע הראשון שדיבר לשון הרע? אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה הנחש. הוא דיבר ראשונה לשון הרע, לחווה ולאדם הראשון, ואמר להם, אנחנו שברכו לשון הרע, הוא לא רוצה לתת לכם לאכול מעץ הדעת טוב הרע. כי ביום אכולכם ממנו, הקדוש ברוך הוא אמר לכם מות, תמותו. לא, בזה הוא אכל והוא ברא את העולם. לא נכון, אתם לא תמותו. אל תפחדו. הוא דיבר לשון הרע הראשון, הוא מטיל זוהמה הראשון, ואז הם התחברו איתו עם הנחש, עם קליפת הנחש. ולכן בואו נראה מה אומר על זה הזוהר. רבי שמעון אמר, אלמלא אבו עיני ישראל הרע בסימנה דלשנה בישה. אתה רואה? אם עם ישראל היו עולים, אחרי שהם קיבלו את הלשון הרע מהמרגלים, בכל זאת היו נכנסים לארץ ישראל, אוי ואבוי מה שהיה קורה בעולם. למה? כשהם קיבלו את הלשון הרע, נכנס בהם הזוהמה של הנחש. הוא אבי אבות הלשון הרע. הוא הנותן הלשון הרע. שזה הקדוש ברוך הוא נתן לו עפר
נחש אפר לחמו. אין לו, תן לו, קיצץ אותו לגמרי הקדוש ברוך הוא. והוא נושך בפה שלו, והוא עוקץ, והוא ממית בפה שלו. זה הנחש הזה. הוא מטיל זוהמה גדולה מאוד מאוד, הנחש. ואם עם ישראל היו נכנסים עם הזוהמה הזאת, שנשנה בישה, לבקעים על מרג אחד, לא היה העולם יכול לעמוד אפילו רגע אחד. אפילו רגע אחד. למה? הם נכנסו עם הסטרה האחרה הגדולה הזאת, ולא יכולים לסבול כנגד זה את ארץ ישראל, הקדושה הגדולה, והיו מתים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר להם, 40 שנה עכשיו תחכו במדבר. ואז ימותו כל אותם ששמעו את הלשון הרע, וקיבלו את הלשון הרע, ובחו בחייה של חינם. הם ימותו כל שנה. היו נכנסים, היו עם ישראל חוברים כבריות לעצמם. בתשעה באב, כל שנה. היו נכנסים לכברות, לתוך הקבר. והיו, מי שהיה קם קם, מי שלא קם נשאר בפנים. כל שנה כמו 15,000 איש. כל שנה. 15,000-16,000 איש. משך 40 שנה. בגלל לשון הרע. בגלל שנדבק בהם הזוהמה והסטרה האחרה של הנחש הגדול, שהם התחברו אליו ולמדו ממנו לשון הרע. כמה זה קשה מאוד מאוד, איסור לשון הרע. כמה דברים זה גרם. בחייה לדורות. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בוכים עכשיו? בחינם? זה ככה יהיה לכם הלילה הזאת בחייה לדורות? ועד היום זה ככה. לשון הרע זה קשה מאוד מאוד. הוא שורף כל המקומות. שזה אומר. מן אומן עדי לשנה בישה. מי זה האומן הגדול של לשון הרע? נחש, זה הנחש. הוא דיבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא הראשון. ורזה דמילה, מדעת הנחה רחבה, תתבזו המה. זה עם ישראל. קיבלו את הלשון הרע, הטיל בהם זוהמה. אמר רבי שמעון, ועל כל המחל קודשה הבריחו. תראה מה שאומר רבי שמעון בר יוחאי. על כל המחל קודשה הבריחו. על כל העוונות, כשבחו עוד ומוחה לעם ישראל. בר מנשנה בישה. חוץ משאדם מדבר לשון הרע על חברו. כמה זה קשה שאדם מדבר רע לשון הרע. אפילו זה אמת. אסור לדבר לשון הרע על חברו. בגין דכתיב אשר אמרו לשוננו נרביר שפתנו איתנו מאדון לנו. זה נדבר, לשון שלו מדברת גדולות. אשר אמרו לשוננו נגביר, אנחנו יכולים בלשון הכל לעשות. הלשון הוא המלך. בלשון אפשר לקנות את כולם. שפתנו איתנו, השפה ברשותנו. מי אדון לנו? מי יכול להיות אדון עלינו? הם לא יודעים שלשון זה גימטריה שכינה. שכינה שולטת בלשון של האדם. מי ששומר לשונו, זוכר ומקבל פני שכינה. אוי ואבוי מי שמדבר לשון הרע. מוות וחיים ביד הלשון. מה זה מוות וחיים ביד הלשון? הגמרא אומרת, וכי יש יד ללשון? מה זה מוות וחיים ביד הלשון? אלא כמו שהיד ממיתה, גם הלשון יכולה להמית. אדם לוקח חרב בידו, ויכול להמית את חברו. גם הלשון ממיתה. אם ככה, מה היד ממיתה בקרוב? אף הלשון לא יכולה להמית רק בקרוב. לא, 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 לא. חץ שחוט לשונם. זה כמו אדם שולח חץ למרחקים. זה הלשון שלו, זה חץ שחוט. הוא שולח, הוא יכול להרוג הלשון, היד הורגת רק מקרוב. אבל הלשון היא גם הורגת, הלשון הורגת גם למרחוק. כמו שאדם שולח חץ. ולא רק זה. שתו בשמיים פיהם, ותשלמתי הלך בארץ. אדם יכול להיות פה, והלשון שלו תשוטט באמריקה. הוא שולח שם טלגרם, פקס, טלפון אחד, והוא אומר, זה פלוני עשה כך וכך וכך, וישר שם תופסים אותו וחותכים לו את הראש. ברגע אחד הרג את חברו. הלשון זה חרב חדה. זה מוות וחיים ביד הלשון.
אדם יכול על ידי הלשון שלו להאריך ימים, יכול על ידי הלשון שלו לקצר את חייו. הכל תלוי בלשון של האדם. אם הוא לומד תורה בלשון, אז כאם חיינו ואורך ימינו, מאריך ימים. אם חס ושלום הוא מדבר דברים בטלים ולשון הרע בלשון, זה מקצר את ימיו. למה? יש דיבורים קצובים לכל אחד כמה לדבר בחיים שלו. לפי זה נתנו לרשות מה לדבר. אם הוא מדבר דברים בטלים, הוא גומר את המכסה, מת. יש לו כמה לדבר. מה הוא ידבר יותר מזה? נגמר. אז הלשון היא מקצרת. גם כן, אתם יודעים, הלשון, יש מידת הדין, יש מידת הרחמים. כשהוא מתנהג מידת הרחמים, אדם מאריך ימים. מידת הדין, זה מקצר. לשון, היא מחולקת לשין ולון. שין, זה 300. רחמים, כמה עולה? רש, זה 200. חט, 208. מים, זה 90. מים, 90, ביחד כמה נהיה? 298. חסר לי שניים, ברחמים, זה 300. כי מניין שין של לשון. הנה בשין של הלשון, יש מידת ברחמים. מה זה ברחמים? בית רחמים. פעמיים רחמים. שבחו מרחם בית רחמים. תן לנו כפול רחמים. אחר כך לון, זה למד ונון ובב, זה 86. 86 זה מידת אלוקים, מידת הדין. אלוקים זה מידת הדין. הנה יש בלשון גם מידת הדין וגם פעמיים רחמים. אם אדם הוא יודע בלשון שלו איך לעשות, יש לשון טובה, יש לשון רעה. כמו שאמר רבן גמליאל את תביא עבדו, אמר לו, לך תביא לי חלק הכי חשוב בבהמה, אני רוצה תביא לי חלק הכי טוב. אמר לו, כבר בסדר כבוד הרב. הלך קנה לו לרב לעשות לו לשון, עשה לו לשון טעימה טובה מאוד מאוד, הביא לרב, הרב אכל היה שמח, אומר, באמת הבאת לי חלק חשובה. מחר אמר לו, היום תביא לי חלק הכי גרוע בבהמה, הביא לו גם לשון. אמר לו, אתמול אמרת לך הכי טוב הבאת לשון, היום אמרת לך הכי גרוע הבאת לי את הלשון? אומר, כן, כבוד הרב, זה הכי טוב והכי רע. לשון יכולה להיות לשון טובה, הכי טובה בעולם, ויכולה הכי רעה להיות בעולם. ככה הלשון היא שולטת. כמה צריך האדם לשמור, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. כל הצרות של האדם זה על ידי הלשון. הכל בא. גם אדם יכול בלשון שלו לעשות שנאה, לעשות אהבה. הכל תלוי, מה אדם מדבר בלשון? איך כתוב? תראו, פלא פלאות, לשון זה גימטריה. בו שנאה, בו אהבה. לשון, בדיוק תשבנו, 386. בו שנאה, בו אהבה. אדם יכול לעשות בלשון שלו שנאה, יכול לעשות בו אהבה. ומי ששומר את לשונו זוכה, יודע איך לדבר בלשון שלו, זוכה לאור הגנוז. הכל תלוי בלשון של האדם. זוכה לאור של שכינה. כל עמל אדם את פיהו, מה הוא מוציא מהפה. כמו שאמרו רבותינו, לפום צערה אגרה, הפשט, לפי הצער ככה השכר. אבל רבותינו דרשו לפום לפה של האדם, בו תלוי הצער ואגרה זה השכר. יש לו גם שער בלשון מה הוא מדבר, וגם השכר, כמה שהוא שומר את לשונו, כמה השכר שלו גדול מאוד מאוד. הכל תלוי בלשון, שאדם יכול בלשון גם צער גם שכר. לפום צערה אגרה, גם הצער וגם השכר, הכל תלוי בפה של האדם. מה הוא עושה? ככה זה תלוי. כמו אתם יודעים, היה פעם מלך פרס, הוא ביקש
הוא היה חולה. לא הרגיש טוב. הוא ביקש, מלך פרס, הרופאים אמרו לו, אם רוצה להיות בריא, יביאו לו חלב רביעה. באופן, שלח איזה שליח, אמר, מי שילך להביא לי, מי יכול להתקרב לרביעה, ולא יגעו בו העריות, תטרוף אותו. אמר, מי שילך להביא לי חלב רביעה, תן לו מתנה, למשל כמו היום, מיליון דולר. קבל. היה כמה, איזה אחד, גיבור אחד, אמר, אני, יש לי פטנט, יודע איך להביא החלב הזה. וככה עשה, כמו היה בניה ובן ידע, הלך, הביא שני אריאל מואב, הביא למלך מואב, הביא לו חלב לביאה. והוא הלך, ועשה מה שצריך, סוף דבר, בקיצור דברים, הביא איתו חלב לביאה. בדרך שלו, ישן, הוא חולם, האיברים, מתקוטטים ביניהם. הידיים אומרות, אנחנו הבאנו את החלב. בידיים שלנו חלבנו, והבאנו את החלב, לנו מגיע כל הכבוד. הלשון אומרת להם, מה אתם מדברים? הכל בזכותי. אם אני לא אדבר, ולא הייתי אומרת, אני אלך, ואני אביא, וכל הדברים שלי, שום דבר לא היה לכם. הרגליים אומרים, אנחנו הבאנו. הלשון אומרת לה, לא, אני הבאתי. העיניים אומרים, אנחנו ראינו, אם לא היינו רואים, איך היית הולכת? בקיצור, כולם אומרים, אנחנו גורמים. הלשון אומרת להם, אני העיקר. אמרו לה, מה פתאום? בואו ואני אראה לכם. בקיצור, הגיעו, הוא חולם, איך מגיעים למלך. הלשון אומרת, עכשיו אני אראה להם. שואל אותו המלך, שואל אותו המלך, נו, מה הבאת? הבאתי לך חלב כלביתה. וי? ככה מזלזל במלך. אחד דינו להורג. תוציא אותו להורג. מה יעשו לו? תוציא אותו להורג. מתחילים כל האיברים לבכות. מה אתה עושה? מה אתה מדבר? אומר, לא אמרתי לכם אני המלך? אם תקבלו אותי עליכם למלך, אני אשנה כל הגזרה. מקבלים עלינו, עליך, רק תשחרר אותנו מהמוות הזה. אמר, ביקש מהסוהרים, בבקשה תחזירו אותי, יש לי מה לדבר למלך. בקשה שלי, תחזירו אותי. תחזירו אותו למלך. הוא אומר, אדוני המלך, מה הבעיה? אני לא יודע למה לא קחים אותי למיטה. אז אתה שואל, מה הבעיה? אני אמרת לך, תביא לך חלב לביאה, עשית צחוק. הוא אומר, לא, הבאתי לך לביאה. אבל אמרת כלביתה. הוא אומר, זה לביאה. אצלנו קוראים ללביאה כלביתה. מאיפה אתה? אני מפרס. טוב, נבדוק. בדקו את החלב, יצא חלב לביאה, לא קפטה. וזה התרופה, נתנו למלך נהיה בריא. אמר לו, אתה תקבל מתנות גדולות. ועיתרו אותו. אמר להם, לא אמרתי לכם, העיקר הלשון. מוות וחיים ביד הלשון. הלשון, אדם יכול ללמוד בתורה ולעשות בה הכל, והוא קונה בלשון שלו את הכל. חס ושלום יכול הפוך. בוא תראה מה אומר הזוהר. תחזה כמה עבד הוא לשנה בישה, כמה רע עשה אותו הלשון הרע שדיברו המרגלים האלה. איי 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 איי, גזר עליו אהתנה דלא יאו לרע, נגזר עליהם כל אבותינו, אלה שדור המדבר שיצאו ממצרים מגיל 20 שנה ומעלה, לא ייכנסו לארץ ישראל. איזה גזרה קשה. הלו כל המטרה שלהם הייתה להיכנס לארץ ישראל. נגזר עליהם לא להיכנס לארץ ישראל. צרה גדולה מאוד מאוד. ומיתו אינון דאמרו, אותם שאמרו לשון הרע, מיתו ישר למחורתו. מצאתם את גופתם שלוחות, שלוחים כנבלות ברחובות. והיה משוטט מלשונם תולעים על טבורם. והתגזר בחייה לדרי דרין. תראה מה זה. נגזר עליהם בחייה לדורי דורות. נחרב לנו שתי בתי מקדש באותו יום. נגזר בחייה לדורי דורות. למה זה לשון הרע? מאיפה נשתרבב זה? עוד ראה את זה כשנפל ויפול הצווירי בנימין אחי ויבק
ובנימין בחר צוואריו, ברכו השתי בתי מקדשות, שעתידי להיות בחלקו של בנימין ולהחרב. למה? בגלל שנאת חינם ולשון הרע. נחרבים בתי מקדש. הלא כתוב, בלשון הרע זה שקול כנגד עבודה זרה, גידוי עריות ושפיכות דמים. כל כך זה חמור לפני השם יתברך, לשון הרע. קו יחור, כיוון דה הפיקו על הרעה קדישה, כאילו הפיקו עליה. תראה, כשדיברו על ארץ הקודש לשון הרע, כאילו דיברו על הקדוש ברוך הוא לשון הרע. מדברים על השם יתברך, שכינה, ארץ הקודש, ארץ ישראל, זה מושב השכינה. אתה תדבר עליה לשון הרע. זה כמו שאדם מדבר על הקדוש ברוך הוא לשון הרע. כל אדם זה חלק אלו הממה. כשאדם מדבר על חברו, לשון הרע, יש לו נשמה שהיא חלק מקודש בריך ושכינתה. הוא מדבר כביכול על השם יתברך. בגין כך קנה קודש בריך ועלדה. הוא מקנה על זה. וקיימו ישראל כולהו להשתצעה מעל מעין מלא באות אדם משה. זה מה שהוא אומר. חס ושלום עמדו כל ישראל לקליה ולשמד. אם לא, שהיה תפילתו של משה רבנו. אוי ואבוי. כמה צריך להיזהר על הלשון הרע. עוד אומר רבי שמעון. תחות אילן. זה באחד ההיכלות. זה בפרשת פקוד אש, סדר ההיכלות בזוהר. הוא אומר, באחד ההיכלות האלה, יש שם טרן רוחין שולטות, שהם אף וחמה. אית רוחה חדה, תחת אלו שהם אף וחמה, אית רוחה חדה, דקיימה, נילון מרד, ישנה בשעה, יש רוח אחת, שהיא עומדת להשגיח על כל אותם בעלי לשון הרע, שהם מדברים לשון הרע. דחד מתערב בין אנשה בלשנה בישה, או ההוא ברנז יתערב בלשנה בישה. אם אנשים מתעוררים פתאום איזה קבוצה לדבר לשון הרע, או אחד אפילו מתעורר לדבר לשון הרע לחברו, בא לו תאווה לדבר לשון הרע חס ושלום. כדי נתער הירוחה בישה, מסעבה דילהן עד יקרס החסליחה. וואי וואי, הוא מעורר, הוא הכרעה למעלה, שהיא נקרס החסוכה. והוא שרה הלאה, הוא תחותה עד לשנה בישה. היא רוכבת על אותו רוח שאותו הוציא מיפיו לשון הרע. דשרה בבני נשה, שהתחילו בה בני אדם. והוא עליה אלה וגרים, והוא תחותה לשנה בישה. והוא עולה למעלה, מקטרק, יאללה. גם הוא אומר לשון הרע. מה? כן. אלה עם ישראל, לא ראית מה עשו ביום כזה? במושבה פילונית, במקום כזה, חילולו שבת, ופה עשו ככה, ופה מתחיל לדבר. כולם אמרו לו, תשתוק. מה יש לך, אתה מדבר לשון הרע על עם ישראל? אומר, הם בעצמם מדברים לשון הרע. אתה לא רואה בכוח מה אני בא, יש לי סוס. מי הביא אותי לפה? הלשון הרע שהם דיברו למטה, הם נתנו לי טורבו, סוס מיוחד, עם בנזין, ופופ, פופ, פופ. בזה אני רחבתי ואני באתי לדבר. הם פתחו, אני פותח. תראה מה עושה אדם שמדבר לשון הרע. הוא גורם שאותו רוח שנקרא סכסוכה, הוא פותח את הפה שלו לדבר לשון הרע עם ישראל למעלה. כמו שפה הוא עושה, גם גורם למעלה לעשות. ואז זה גורם חרב. תראה מה שאומר רבי שמעון. הנה. וגרים בהו יתערו דינישנה בישה מותה וחרבה וקטונה בעלמה. רבי שמעון אומר, גורם איתה חרב, הרג בעולם. וואי להינון דמתערה. אוי להם, לאותם שמתעררים על ידי לשון הרע, שמדברים, אוי ואבוי, מתעוררים לדבר לשון הרע. וואי, לינוני מתערר,
לאייס את רבישה. הם מעורים על ידי לשון הרע שלהם, לאותו סטרה בישה, לאותו צד הרע. ולענת רפו מיו ולשני הון, ולא שומרים את פיהם ולשונם לדבר לשון הרע. ולא חשש על דה. לא חוששים על הסכסוכה הזה, שהוא עכשיו ילך לשון הרע, ועכשיו הם גורמים גם למעלה שידברו לשון הרע. וחרב ומוטה, הכל על מחס בשלום. ולידה ידה בתערות אל תתה, תליה תערות אל הילה, בן אתה בן לביש, לא יודעים. תערותה תלתתה, שתערות אל הילה. בן לטובה, בן לרעה. אם אדם מדבר טוב, אז למעלה מדברים טוב. אם הוא לא מדבר טוב, אז גם למעלה חס בשלום. מתעורר אותו בעיה, וחס בשלום, והוא מדבר, פותח את הפה שלו, מה? וגם הם, וככה, וככה. ברמינן, איזה צרה גדולה. הוא אומר, אבארי, כי עוף השמיים הוליך את הכל. הוא בא על כנפיים, יגיד דבר. יש אדם חושב שהוא מדבר בתוך הבית שלו. אין מי ישמע אותו. מדבר בינו לבין אשתו. השון הרע. בכל זה, יש רוח שנקראת בעל כנפיים. יש לה כנפיים, והיא מוליכה כל הדיבורים של הבן אדם למעלה. אין דבר כזה, היא עושה מין מסלול בשמיים, וכל הדיבורים שלו רצים. דיבור, זה יש לו כוח גדול. עד שאדם להוציא את המילה מהפה שלו, הוא שולט בה. מי שהוציא את המילה מהפה שלו, הלכלוך הזה, המילה שלו, הרעה היא שולטת בו. אני יכול לאדם להגיד, אני לא אמרתי. מה לא אמרת? מדליקים לו הטייפ, וזה מדבר. צ'ק, ברגע אחת. הוא חושב, אין לו טייפ. וידבר אליי, זה השולחן. הגמרא אומרת, קורות ביתו של אדם מעידים עליו ליום הדין. באים מהבית, האבנים, כי אבן מכיר תזעק. זה מקלט, זה קולט הכל. עולים למעלה, ובן אדם אומר, אני לא אמרתי, חס ושלום, לא, לא. כן? באה אבן הזאת, אומר, מה זה פה? זה הבית שלי. ומה זה זה? זה השולחן שלי. פתאום מתחיל לדבר. הוא מקליט, מה הבן אדם הזה אמר? זה אומר. אתה רואה? ומציירים לו את כל השולחן עם הילדים שלו. וכותבים שם שבת, פרשת שלח לך. דברי תורה על השולחן. דברי לשון הרע. פלוני, היה מודעות, הפלוני עשה ככה. השבוע שמעתי שמשפחת פלוני עשו ככה. וזה, ואבא שלהם צוחק, כן? הוא צוחק? וכולם לגהני גהנמות. אוי ואבוי. במקום שאבא שלהם יגיד להם, שעה! לשון הרע! אסור לדבר! זה יעצור! שלא ידברו לשון הרע! הנה, הוא פוער פיו! בבית, כל אנשי ביתו, איזה מוסר זה של ה... אין. אנחנו אצלנו, אצל מור אבי, השם ישמרנו, היינו יושבים על השולחן. מי מדבר בבית איזו מילה אחת לא במקום, ישר משתיק אותו. שתוק, אומר לו. היה לו מילה, סתימה! אף אחד לא יכול לדבר. אין כזה דבר לדבר על השולחן, לשון הרע, או להכניס את זה ואת זה אמר וזה עשה. אין, כלל ועיקר. כמה זה דבר גדול. אדם יתגיד להם מוסר על השולחן. ותחנך אותם, את הילדים שלו. מה לשון הרע? חס ושלום. היה מעשה נורא. מחפץ חיים, על המשל. יום אחד היה צריך חפץ חיים לנסוע, שליחות, לאיזה עיירה אחת, איזה שלושה ימים הנסיעה. עם איזה רב אחד מגדולי ישראל, אחד גדול מאוד מאוד. נסע איתו חפץ חיים, כל הדרך דיברו דברי תורה. אחרי יום רעבים, אין להם איפה להיות, לא כלום. היה אז כמו פונדקים, בתי מלונות קטנית, קטנות. היה גבעת קשר. זה מלון מיוחד, קטן, אבל למהדרין מן המהדרין. חפץ חיים אמר, נכנס לפה. נשען, נאכל. הגישו להם אוכל, בעלת הבית צמחה מאוד, שני רבנים גדולי ישראל באו.
הגיש עליהם מאכלות טובות, הכל, אכלו, שתו. באה בעלת הבית, היא רוצה להשתבח במאכלים שלה, שואלת החפץ חיים, נו כבוד הרבה, יגיד לי איך היה האוכל, איזה מצוין, טעים מאוד, תודה רבה, תזכיר לי מצוות, ברכה והצלחה. הרבה השני, איך הוא טעים מאוד, טוב מאוד, והכל בסדר. יש לי איזה הערה. כן, היה חסר מלח. חפץ חיים נהיה כולו לבן. רק יצאה בעלת הבית הזאת, איזה בחיור. אתה מדבר לשון הרע? חסר מלח? לשון הרע, בחיים שלי לא שמעתי לשון הרע. אתה מרבני ישראל? חבל שנסעתי איתך. מה אתה מדבר לשון הרע? חסר מלח, מה זה בחיור? והוא בוכה ובוכה ובוכה. לא שמעתי לשון הרע. לא מקבל, ובוכה. בוכה. איך אתה מדבר? אומר לו, מה אמרתי? חסר מעט מלח, נו. מה? כבר מה יכול להיות? אומר לו, מה? מה יכול להיות? ומה אתה חושב שהיא מבשלת? בעצמה? היא בעל הבוס? היא בעלת המלון? יש לה מבשלת. ואולי המבשלת איזה אלמנה זקנה? שזה מקור פרנסתה? ומשם היא מתפרנסת. ועכשיו שאתה אמרת שחסר מלח, זה לשון הרע למבשלת שהיא לא שמה מלח. ואז יוציא אותה מעבודה, שהיא זלזלה בעבודה. ואתה אמרת עליה, והחפץ חיים מעריך לו, ועוד הרבה דברים שכלולים בזה. וככה, ונותנו לאלמנה, וככה, הוא הביא לו. אומר כבוד הרב, זה חששות רחוקות. בשביל זה אתה כל כך בוכה? אומר לו, ככה? אומר, אתה לא מקבל, בוא איתי. הלכו למטבח, אומר לו, תשמע. והם שומעים איך שהיא צועקת. ואומרת לה, אבל אני טרודה, ואני סך הכל אלמנה, ותעזבי אותי. את לא שמת להם מלח. רבנים גדולים באו, ואיך לעשות דבר כזה? זה חילול השם. מלח, נגמר העולם על המלח? אז קצת חסר מלח? מננו! זה ישר כבר לא ידע מה לעשות, נכנס. התחיל לפייס אותה, התחיל להגיד לה, תראי, את הוציא אותה מעבודה. אבל הוא ראה שכל מה שאמרנו החפץ חיים, זה לשון הרע גמור, כמו שאמר החבר. לשון הרע. אדם מפייף. איך כתוב? כי באפם הרגו איש. שואלים אותו, מה אתה אומר על פלוני? מעקם את האף שלו? וגמרנו. זה כבר גמר על הבן אדם הזה לגמרי. מה, זה שלילי. נגמר. כי באפם הרגו איש. ברגע אחת הוא רגע את חברו. בעקם את האף שלו, חלס, גמר עליו. גמר על החיים שלו. ברגע אחת. מה יש לך? מה לך? לדבר על חברך. איפה הכבוד של הבן אדם? כל אחד זה חלק אלוקה ממעלה. תשמור את הפה שלך. הגמרא אומרת, הזוהר הקדוש אומר, מי שמדבר לשון הרע, יש קליפה אחת קשה מאוד מאוד, נקראת חריץ, והיא עושה לו חריץ בנשמתו, ושולטת עליו, וכל דבר שהוא עושה, חוצה לו לשניים. אין לו דבר מושלם בידו, אין לו שום כוח. ועל זה נאמר, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. הוא יחרץ כלב. יחרץ אותי להיות חריץ. מי שמדבר לשון הרע, כל בני ישראל לא דיברו לשון הרע, מצרים שברו את עצמם, אז אין להם קליפת חריץ. חס ושלום, מי שמדבר לשון הרע, קליפת חריץ שולטת עליו, חוצה אותו, מטפלת בו, עושה לו צרות גדולות. למה לבן אדם? עד שהקדוש ברוך הוא תארו לכם, לוקח בן אדם, מה לא נתן לו? עיניים, אוזניים, חותם, פה, לשון! נתן לך מתנה, נתן לנו הקדוש ברוך הוא מתנה שאין אותה לכל הנבראים. לשון ממללה, רוח ממללה, פה, שאדם יכול לדבר בו ולתמוד בו תורה ולהגיע למדרגות עליונות, והוא הולך, נלחם בו בקדוש ברוך הוא.
שמוכו ממנו, זה אל תעשה, דווקא עושה. בלשון שלו, משל, למה הדבר דומה? איזה מלך שלקח איזה עני אחת מן ההשפטות, רחם עליו, גדל אותו, שר אותו לשר גדול, נתן לו כוח, נתן לו חרב המלך בידו. יום אחד בא עם החרב הזה, רוצה להרוג את המלך בחרב הזה. אומר, יא חביבי, אני גדלתי אותך, נתתי לך את החרב, בזה אתה רוצה להרוג אותי. איך אדם לא מתבייש? כשברכו רחם עליו, תראה לו האדם, ואין לו לשון, מה יעשה? כמה כשברכו רחם עלינו? בזה אתה מבזה את הקשב התברך? בלשון שלך? אתה עושה נגד רצון השם? מה אומר דוד המלך? יחרה את השם כל שפתי חלקות! לשון מדברת גדולות. הוא אומר, מי מדבר פה לשון הרע? לעתיד לבוא למעלה. לעולמי עד זה, לא עכשיו פה, זה חיים של 70, 80, 90, 100 שנה. 120 שנה, טוב? מה זה? זה כלום. אחר כך יהיה חיים לעולמי עד. עולם הבא זה חיים נצחיים. מה יהיה איתו? מי שמדבר עכשיו לשון הרע בעולם הזה, לעולם הבא כורתים לו את לשונו. יעני לשון לא יהיה לו. גמרנו. עולה למעלה, אומרים, זה הלשון הזאת, יש לה מחלה, וירוס. היא יכולה לקלקל כל הגוף. לוקחים סכין, ברק! אין, לשון. באבא שלו, מה שלומך, בני? לא יכול לדבר. מה, וואי, וואי. אתה מאלה שדיברו לשון הרע. קרתו לך את הלשון, אוי שזה גידל, אוי שזה ילד. באים חברים שלו, אתה היית נראה צדיק גמור. דיברת לשון הרע, עד כדי כך שחתכו לו את לשונו. וואי, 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 בר מנן, בר מנן, בר מנן. כמה אדם שהתבונן בזה, דברים אמיתיים. יחרה את השם, כוספתי החלקות, לשון מדברת גדולות. רב הארי אומר, מי שמדבר לשון הרע, מתגלגל בכלב נובח. כמו שכתוב, ויקרא לה, נובח. לה, זה לשון הרע. נובח, לא עלינו, הוא נובח, כמו כלב רע. אוי ואבוי, זה קליפה גדולה. לכן כמה, איזה בושה זה לאדם, תגלגל בכלב. אדם גם חושב, הוא תגלגל בכלב, הוא יודע, אנחנו לא יודעים איזה גלגולנו קודם. נוח לנו. אבל, אדם שמתגלגל בבהמה וחיה, חתולות וכלבים וכל אלה, הוא יודע. הוא יודע שהוא היה שר בממשלה. פתאום עכשיו הוא הולך כמו כלב. ממש כלב, לא כמו. כלב! בושה וחרפה. איזה צער יש לו, כלב. ואיזה אנשים הפשוטים, עושים לו צ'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 
איזה בר מינן. תראה לו האדם איזה צרות הוא נמצא. איזה בושה וחרפה. אז מה, האדם ילך חס משלום וידבר לשון הרע. זה צריך שהאדם ירגיל קודם כל את אנשי ביתו. לשון הרע אין. אסור לדבר לשון הרע. צריך ללמוד הלכות. מה מותר לדבר, מה אסור לדבר. אסור לדבר לשון הרע. זה דבר קשה. יש הרבה אנשים גם בוכים על הפרנסה שלהם. אין להם פרנסה. הנה, תשמור את הפה שלך, יהיה לך פרנסה. תשים רסן לפה, יהיה לך פרנסה. תראו דבר פלא. אותיות פה, פה היי. תקחו רסן, תשימו בתוך הפה, אותיות רס סמכנון, בתוך פה, יצא לכם פרנסה. ישים רסן בפה, יש לו פרנסה. איפה פרנסה? אתה מאבד אותה בפה שלך. הפה של האדם, הוא מאבד לו את הפרנסתו. הוא רוצה זה, הוא רוצה זה, הכל נאבד. אם אדם מדבר לשון הרע, כמה זה דבר קשה, בר מינן, שאדם הולך ומדבר לשון הרע. צריך האדם לשמור את הפה שלו. שמור! זה תאווה, זה קשה, זה לא קל. אבל אם אדם בא, אומר לכולם בבית, תשמעו, פה בבית לא מדברים לשון הרע.
עכשיו, הוא לא יכול, אפילו מחר יש לו תאווה לדבר, הוא לא יכול לדבר. יגידו, זה מפגר. אתמול אמרת, אתה לא מדבר, עכשיו אתה מדבר? מה, הפכפכן? די, הוא לא ידבר. קבל עליו. עכשיו, גם מה, ילמדו ממנו אשתו, הילדים שלו. אשתו תבוא, תגיד לו, תשמעי, אתה יודע, השכינה מה אמרה? אתה יודע, פילונית, כשר ואמר. לא מכיר פילוני, לא מכיר שכינה, תעשי לי טובה. דברי איתי, אני רוצה לדבר איתך הכל, אבל לא על אנשים. מה אני עשיתי, תגידי? מה את רוצה שאני אעשה, תגידי? זה הכל. מה אחרים? לא מכיר. מה צריכה, מה להביא, דברי תורה, הכל יפה מאוד. על אנשים לא מכיר אף אחד. לא אישה, לא עושה. זה דבר גדול, אתה יודע, אני... למדנו מוסר אצלנו, גדול גדול, עם מורנו ורבנו ראש הישיבה, רבי יהודה צדקה. רבא שלו. שמעתי ממנו פעם, איך שהוא מדבר. והוא אומר, אצלי בבית, אתם יודעים, ראש הישיבה, היה דרשן פלא פלאות. הוא היה מעורב בכל העניינים בעולם. מורנו רבי עובדיה, חמבי ציון אבא שאול, כל גדולי העולם היו מתייעצים איתו. כל המקומות. איפה שתגידו, הוא דורש. בכל המקומות הוא נמצא. הכל הכל. אף פעם הוא לא בא לבית לספר לאשתו, היום דיברתי עם פלוני. הייתי אצל פלוני. הייתי אצל החכם הזה. היום דרשתי פה. היום דיברתי פה. אין דבר כזה. זה לא מעניין אף אחד. והיה לפעמים מחלוקות. בפורת יוסף, בזה, מנהלים, עניינים. יש בחוץ מלחמת עולם. בבית אין שום מלחמה. אף ילד, אף והאישה, אף אחד לא יודע משום דבר. אין בבית לדבר על זה. זה הנהגה גדולה מאוד. מה אכפת לאישה, מה הבעל עושה בעבודה? מי זה החברים שלו, ועם מי הוא דיבר, ומה הולך, ומה נהיה? או בישיבה. מה זה משנה לה? זה הפוך, אסור להגיד את זה. זה גורם לרעות גדולות. בשביל מה? זה לשון הרע. שתוק! מה יצא מזה? וגם שהאישה בבית לא צריכה לספר לה, אתה יודע, השכינה והשכינה, זה כל זה לשון הרע. זה הנהגה טובה מאוד. אדם צריך ללמוד בכלל בבית שלו, עם הילדים שלו, לשון הרע. הלכות, מוסרים. למה? קודם כל זה נובע מהבית. קודם כל בבית לסתום את הפיות. אחר כך עם החברים שלו. והכל בחוכמה. בחוכמה. אם אדם יעשה כזה מלחמה, גם, אתה יודע, אדם שלא מדבר, הוא שומע ולא מוציא מהפה, קודם כל אסור לשמוע לשון הרע. אבל כשאדם רואה איזה דבר או משהו והוא לא מספר לאחרים, אנשים אוהבים לדבר איתו. אנשים אוהבים אותו. רוצים את קרבתו. למה? יודעים, זה לא מגלה, לא ברברן, כל מה שהוא רואה הוא מוציא. אתה יודע, הייתה אצלי בשבוע איזו אישה אחת, התייעץ איתי. אז דיברתי איתה על כמה עניינים, אז היא אומרת לי שהיא עבדה בהרבה בתים. אבל כולם היו רוצים לקחת אותה לבית שלהם. למה? אף פעם היא לא דיברה על אף בית. היא רואה כל מה שהולך בבית. אף פעם היא לא דיברה. כשהיו שואלים אותה שידוחים, תגידי, את עבדת בבית הזה, מה את אומרת על הילד הזה והזה? אומרת, שמעו, אני עבדתי שם בשפונג'ה, אני לא עבדתי בחדשות. מוסר גדול עמדתי. אני חדשות לא עבדתי. אני לא עובדת שם בחדשות. אני עבדתי בניקיון, לא בחדשות. חדשות לא שואלים אותי. אני לא מכירה. זה הכל. זה דבר, יש שכל. הראש! אבל אדם נמצא בבית של חברו וזה וזה וזה. אתה יודע, זה בינו? ורמינן! אוי ואבוי. אוי ואבוי, איזה צרה גדולה זה. בושה! אחר כך, ילך לדבר על אנשים, לא ייתן לאנשים לחיות. מי שם אותו שר ואדון? שיסתכל על עצמו. מה הוא? רוצה שדברו עליו? בכי הוא נקי? גמרנו? הוא בסדר? איך הוא מדבר על אנשים? לשון הרע. אחרי צריך אדם יחזור בתשובה. חרט כל מעשיו.
הוא סתם את הפה שלו. יום שהוא דיבר לשון הרע, כמה זה, מי שסוגר את פיו, זוכה לאור הגנוז. אתה יודע איזה מעלה זה? האדם בכלל הרגיל את הפה שלו, לא ידבר הרבה. יש אחד היה אומר, אחד החכמים, אומר, יותר טוב שיתרו בי ויגידו לי למה אתה לא מדבר, מאשר יגידו לי שאני מדבר יותר מדי. יותר טוב שבקשו לו שידבר, מה שיגידו שהוא מדבר יותר מדי. מה שאתה מפתח את הפה שלו? שתוק! בכלל, אדם חכם, הוא לא מדבר הרבה. אתה רוצה לדעת אדם חכם, הוא שותק. למה? הוא יודע את העבודה. הוא אומר, תשמע, אני יש לי סחורה, הכל בסדר. הסחורה מדברת לעצמה, אני לא צריך לדבר הרבה. אם אדם אין לו, הוא לא שווה, אז הוא צריך לדבר הרבה בשביל למכור. אבל אם הוא בסדר גמור, בשביל מה לדבר? ולדבר, לא צריך לדבר. זה הכל מתנהל מאליו. לא צריך לדבר הרבה. מה צריך לדבר? אם אדם הוא טיפש, כסיל, מדבר. כסיל ברוב דברים, מדבר הרבה. אם אתה רוצה להיות אדם פיקח, תראה אותו כמה פחות מדבר. הפה סגור. יושב, לא מדבר הרבה. שותק. סימן הוא חכם. אם הוא מדבר הרבה, איי, איי, איי. בוא תראה מה אומר עוד הזוהר. ומהי רוחה בישה, תליאל כמה גרדינין, אחרנין, דינון ממנה לאחדה מידה בישה. אומר, מזה הרוח הרעה, שאדם מדבר לשון הרע, מוציא מפיו, תליאל כמה גרדינין, גרדינין זה בעלי דינים, שהם עומדים מפרע מאלה שמדברים, או עושים חטאים, אה? אחרנין, דינון ממנה לאחדה מידה בישה. הם ממונים לקחת איזה מילה רעה, לשון הרע, ממונים על זה. או מילה תנופה, או מילה של תנוף, ניבון פה. דאפי כבר נשבי פומן. מוציא, מה נהיה אחר כך? אולבטר הפיק מילין קדישין. הוא הולך מתפלל, הוא תינף את הפה שלו, דברים לא יפים, לשון הרע. אחר כך הפה הזה מתפלל, לומד דף היומי, לומד זוהר לקדוש. הם לוקחים את הדיבורים הללו עם התפילה הזאת שלו. ויילון! ויילה חיון! אוי לא, אוי לחיים שלו, מה? אילן אינון בינינה שעדי גרמלי, אינין גרדיני לחר, אינין לשוטה, למפגע מטר קדישה. הם גורמים לפגוע מקומות הקודש. הם אומרים, זה הדיבור קדוש, ניקח אותו לסתר אחרה. הם הולכים למקום קדוש, מתמאים אותו. שלנו רשות, זה פתמה. אמר דבר קודש פתמה? זה לא שאלת קדושה. של התומרה. ואילון באלמה, ואילון באלמה דעתה, בגין אילן רוחי מסעבי, נעתי נעי מילה מסעבה. לוקחים את הדיבור הרע. אחד הפיק ברנש לבטר מילה קדישה, קדימו אילן רוחי מסעבי. ונעתי מילה מסעבה, מסעבי, להי מילה קדישה. ולעזכה בברנש, וכל יכול, תשש חילה קדישה. אוי ואבוי, תראה מה שעושה. אין כוח למעלה. גם מילים קדושות שאדם אחרי שהוא מדבר לשון הרע והוא פגום בזה, מוציא, הכל מרכיב. הוא לוקח את המילים הקדושות, שם בהם חיידק. חיידק הטורף בפנים. מה עשינו? מה עשינו? צריך מאוד מאוד, קיצור הדברים, אנחנו צריכים לקבל עלינו עכשיו מתחיל הקיץ. אנשים יושבים באוויר, רוצים לדבר, מפטפטים, שלמדו. תלמד איתם דף זוהר, לדבר איתם דברים מועילים, לא חס ושלום לשון הרע. היה, סיפר לנו ראש הישיבה, שהיה פעם אסיפה, היה רבי זעתיה, שמע מדברים, אנשים גדולים, ישב ביניהם, שמע מדברים, דיבורים לא בסדר, קם, מחילה, אני לא מרגיש טוב, חייב ללכת. קח את הרגליים שלו והלך. מה ידבר? מה יישב שם? אסור לשבת. חברה של אנשים מפסידים. זה קשה מאוד. בפרט אלה שאין להם מה לעשות בחיים. יש קרנות. מה מדברים? על הא והלדה. והאדם מסכן נגרע אחריהם. כל השבת שלו, כל הימים טובים שלו, הכל הולך על לשון הרע. במקום מקנה קדושה גדולה, הולך לו על דברים. לא. זה גם האנשים ירננו עליו. איזה אדם רע זה? דבר על אנשים, דבר על זה.
אדם אף פעם לא ידבר על אף אחד רע. תמיד ישמור פיו, שומר פיו ושונו, שומר מצוות נפשו. לא היה רבי ינאי, אותו שהלך והכריז, מן בעז המחיה! היה רוכל אחד, הוא הולך ומכריז, הגמרא אומרת, מי רוצה לקנות סם חיים? רבי ינאי שמע אותו, אומר, מה זה? נפו כולם מה לקראתי. כולם יצאו, אומר, שמע, מה אתה מוכר? אומר, יש לי סם, אדם בגיל 80, יכול לחיות עוד 50 שנה. מעריך איזה, כמה אתה רוצה, יש לי? כמה עולה? הסם הזה, שום דבר לא עולה. פותח להם ספר דעילים. אומר להם, מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, שפתיך מדבר מרמה. שתוק! שמור את הפה. תראו, אדם אף פעם סתם לא ילך לדבר על חברו. כשחברו מציק לו, מעורר אותו, אז הוא יכול לפתוח את הפה שלו. זה החוכמה. סתם, אדם רע רק הוא מדבר סתם. אדם טוב, סתם הוא לא ילך לדבר. אפילו ראה אצל חברו דברים לא יפים, שותק, מה אכפת לו? שותק, הכי הרבה יכול לדבר איתו, לרמוז לו, להועיל לו, אבל אם הוא מציק לו, ועשה לו בעיות, אז מה הוא עושה? אומר, אני, הוא עשה לי, אני יודע מה לדבר עליו, כל העניינים שלו. אוי ואבוי, אם זה ילך לדבר עליו, יצר הרע, תלבש עליו, דבר עליו, תן לו. סטוק, אסור לדבר. זה מחייב ללכת בדרך השם. מה יצא בזה? אסור לדבר על אף אחד. לא עלינו, זה הצרה הכי גדולה לאדם שהוא מדבר על חבריו. והאמת שכולנו צריכים אחד להיות שומר אחד לשני. כשהוא חברו מדבר, יגיד לו מחילה, אולי זה לשון הרע. בצד, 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 בינו לבינו, יגיד לו, אולי זה לא טוב. אולי זה לשון הרע, תתבונן, תראה, לא כדאי לדבר. בחוכמה, באופן ש... כמו שהוא רוצה שיעיר או לא יעיר לחברו. שחברו כמובן לא יעלב ממנו. הכל בחוכמה. אבל לא לדבר לשון הרע. לא טוב לו, יקום ילך מיד. ימציא איזה סיבה, אחר כך, יראה את חברו, יגיד לו, תשמע, אתה יודע, אותו יום, דברת לשון הרע. זה ככה היה התנהגות של ראש הישיבה. היה רואה אחד, לא הולך בדרך השם, מה יעשה לו? באותו רגע על יד כולם יעיר לו? לא, לא. הלך. מחר בא אליו, אומר לו, תשמע, אני באתי לקיים מצוות מחאה. אתה, אתמול, בינו לבינו, אתמול דיברת במקום בינוני, לא עשת בסדר. אפילו שיהיה רב הכי גדול, לא מעניין אותו. הוא הולך אליו, אומר לו, לא התנהגת כשורה. חזור על זה בתשובה, לטובתך אני מדבר. וזה דרך נכונה. אדם לבינו לא יעיר לו, אכפת לו, יעיר לו, לא לדבר. זה צריך חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יזקין לא יסור ממנה. שמזכה אותנו, שנזכה לשמור פינו ולשוננו. ולדבר לשון הרע, לדבר רכילות. שם יעזור שבעזרת השם יבטל מעלינו מעל כל עמו ישראל כל גזרות קשות ורעות. יזור עלינו גזרות טובות. ייתן לכל אחד ואחד הישועה שצריך לו. כן יהי רצון לומר אמן. ביה חנניה בן אחושי אומר, צער הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתאום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה, ולו הקטנה ביותר, מסייעת רבות לכל עם ישראל. אליי